שלום לסטודנטים חדשים וותיקים בפקולטה למינהל עסקים. אני פרופסור אריה גביוס, דיקן הפקולטה למינהל עסקים. אז ראשית אני שמח לברך אתכם לשנת הלימודים תשפ"א, שהולכת להיות שנה קצת שונה ממה שאנחנו רגילים מהעבר. לא צריך לספר לכם, כולנו נסחפנו בסיפור הקורונה. וכמובן, כמו שהיא גרפה את כל העולם, היא כמובן השפיעה גם על מערכת ההשכלה הגבוהה בארץ ובעולם. למעשה, הקריאה האקדמית אונו, כמו שאר האוניברסיטאות בארץ ובעולם, נאלצנו לעבור ללימודים מקוונים לפני למעלה מחצי שנה בעקבות משבר הקורונה, כשאנחנו מקווים שבשלב גם המשבר הזה יחלוף ונוכל לחזור כמובן להוראה רגילה. למעשה, המעבר ללימודים מקוונים נעשה בצורה מאוד מהירה. הצלחנו להתארגן תוך ימים ספורים, לעבור ללמידה בצורה של בעצם שיבוש במערכת של הזום. המעבר היה חלק, ועד היום אנחנו עובדים ואנחנו משפרים את שיטות העבודה שלנו. אבל לפנינו שנה חדשה וצריך להתארגן אליה. אנחנו לצורך השנה החדשה כמובן התארגנו לנסות להעביר לימודים בצורה היברידית, כאשר חלק מהלימודים נעשים בכיתה, בפועל כשהסטודנטים מגיעים אל הקמפוסים ולומדים בכיתה, וחלק נעשה מהבית בהתאם לגודל הקבוצות שיאפשרו לנו. לצורך כך התקנו באמת ציוד אור קולי מתקדם בכל הכיתות בקמפוסים, מתוך תקווה שנוכל באמת להפעיל את המערך ההיברידי. לצערנו, משרד הבריאות, שהוא בעצם הרגולטור שקובע אם אפשר לקיים לימודים בכיתה או לא, החליט מסיבות מובנות שהלימודים לא התאפשרו במערכות ההשכלה הגבוהה, ולפיכך אנחנו נתחיל את השנה כנראה בלימודים בזום, כאשר בכל נקודת זמן שיתאפשר לנו, אנחנו נשמח לעבור וכמובן ערוכים לעבור ללימודים בקמפוס. המערכת בנויה בכל נקודת זמן לעבור ללמידה מלאה בקמפוס, או במידה ויאפשרו קבוצות חלקיות ללמידה היברידית, כאשר חלק מהסטודנטים נמצאים בכיתה וחלק בבית ומתחלפים ביניהם כל שבוע. במידה ויאפשרו אפילו כיתות קטנות מאוד, נאפשר, כמו שעשינו בעבר, לקבוצות קטנות להגיע לסדנאות, לתרגולים, לתגבורים. בכל מקרה, אנחנו קשובים 24 שעות ביממה לכל שינוי שיש במערכת, וברגע שיתאפשר לנו להביא את הסטודנטים לכיתות, אנחנו נעשה את זה. בכל צורה שיאפשרו את זה, אנחנו ערוכים לחלוטין. לצורך כך, בעצם איבנו את כל מערך הניהול שלנו, שדרת הניהול של הפקולטה. יש לנו יותר בעלי תפקידים. יש לנו השנה רק בפקולטה למנהל עסקים כ-470 מרצים. זה הרבה מאוד, וזה באמת מאפשר לתת מענה לסטודנטים, לבעיות, לקשיים. מעבר לכך, יש לנו עוד עשרות אנשי מנהלה, שמנהלות הסטודנטים שאתם תעבדו מולם, הם ייתנו לכם את השירות, הם עובדים גם בימים אלו. למרות שאין קבלת קהל, הם מתפקדים באופן שוטף ונותנים את השירות לפי בקשה, כך שכל סטודנט שיפנה יוכל לקבל תגובה די מהירה. אני מקווה שבאמת השנה הזאת שהולכת להיות שנה מאתגרת, אנחנו נצלח אותה עם לימודים פורעים, כאשר אנחנו בכל נקודת זמן נמצאים יד על הדופק. לכל מסלול יש אבא או אמא, ראש מסלול, שיודע לתת את המענה, יודע לתת את התשובות. מעבר לכך גם לאפשר תקשורת מולכם, אנחנו מקימים למעשה ערוץ הודעות בוואטסאפ לכל מסלול ומסלול שנוכל להזרים במהירות הודעות, לא רק דרך מיילים. מעבר לכך יהיה גם קבוצות חברתיות שנקים לכם, שיאפשר לכם תקשורת ביניכם. לכל ראש מסלול יש את המספרי הטלפון של נציגי הכיתות, כך ששוב, כל בעיה שהיא, אנחנו יודעים לתת מענה מהיר מאוד, תוך שעות ספורות, ולפתור כל בעיה שהיא. לכן אל תעססו ברגע שעולה קושי, בעיה, לפנות למזכירויות, לפנות לראשי התחומים, לפנות לראשי המסלולים, ואני משוכנע שתוכלו לקבל שירות מהיר, שיאפשר לכם, למרות השנה המורכבת הזאת, ללמוד בצורה ראויה. אני מקווה שהמורכבות הזאת של הקורונה תחלוף במהרה ונוכל לחזור ללמוד בצורה שאנחנו מכירים בכיתות. וכל מה שנשאר לי זה רק לאחל שנת לימודים פורייה ובעיקר הרבה בריאות.